החתולים החיים בשכונת פלורנטין בדרום תל אביב, במתקורר יעקב יעקובי, מכירים אותו היטב. יעקובי, פנסיונר בן 72, דואג לחתולים חסרי הבית כבר עשרות שנים באהבה גדולה. הוא מעניק להם, במעט שיש לו, מקום בטוח וחסד אנושי. לביתו ולחצר הבניין בו הוא מתגורר, מגיעים כיום כ-30 חתולים קבועים, בהם מטפל יעקובי במסירות. בשל מצבו הכלכלי, סייעה אגודת צער בעלי חיים בישראל תל אביב ליעקובי לא פעם במתן טיפולים בחינם עבור החתולים, החל בחיסונים, שיקום החתולים שנפגעו בתאונות דרכים, או מנשיכות כלבים ועד להספקת מזון. במהלך חג החנוכה נרתמה אגודה למען עיקור וסירוס 30 החתולים של יעקובי. נציג האגודה הגיע לחצר ביתו על מנת ללכוד את החתולים ולהביאם למרפאת האגודה, שם הם עברו את הניתוח ולאחר החלמתם הוחזרו לסביבתם המוכרת. פעילות זו היא חלק ממדיניות ארוכת השנים של האגודה, הדוגלת במניעת התרבות בלתי מבוקרת של חתולים. העיקור והסירוס מונעים מחלות שונות, מעריכים את תוחלת החיים של החתולים ומשפרים את איכות חייהם. כבר למעלה משנה עורכת האגודה מבצע מיוחד לעיקור וסירוס החתולים, במחיר עלות של 60 שקלים עבור סירוס חתול זכר ו-80 שקלים עבור עיקור נקבה. אם גם אתם מודעים לסבלם של החתולים החיים בקרבת בתיכם, תוכלו לסייע להם באמצעות המבצע המיוחד, ואולי גם לשמח כמה שכנים מתלוננים. כמו כן, אינכם מוזמנים לתרום לאגודה במיוחד עבור מטרה זו, ובכך לעזור לנו לסבסד את הניתוחים הללו עבור חתולים חסרי בית, שידם של המטפלים בהם, כמו יעקב, אינה משגת טיפולים אלה.